בסוף, כשיושב הקבינט, זאת לא החלטה שלי, לכן אמרתי, זה לא כסף. אני יושב פה כשר אוצר. בסוף, כשיושב ראש ממשלה, יושב קבינט, יושבת מערכת ביטחון, ומנהלת משק של פינוי. בסוף אנחנו במלחמה. אבל השר, השר הקבינט, כולל יואב גלנט. אתה היית שר ביטחון. אתה התעקשת על ידי משרד הביטחון. אתה בתוך משרד הביטחון. אתם לא עוזרים לי בזה שאתם צועקות או צועקים. אף אחד לא עוזר לי. אם הייתם צריכים לעזור, כולכם הייתם עוזרים לפני. הטענה שלי, השר, היא פשוטה. אם משרד הביטחון נותן את האישור לזה, וקיבלתם חוות דעת, ובאים אליי ואומרים לי, החבר שלך משר האוצר לא מאשר את זה. איזה תשובה? תגיד לי, מה אני יכול לעשות עם 60 מיליון שקל, שעלות הפינוי היא קרוב ל-300 מיליון שקל? את מי אני אוציא? איזה משפט שלמה אני אעשה? זה ילך, זה לחיים, זה למוות. דרך אגב, זה מה שקורה אצלי בבית החולים עכשיו. הם מקבלים את ההחלטות לפי מי יחיה ומי לא יחיה בגלל חוסר במיטות בבית החולים. וכולנו צפינו את זה.